All cost. ומיום חמישי, היום, התחיל התו הירוק על צמידים, נכון? בקניונים. הטלאי הצהוב כבר התחיל רק שהוא בירוק. לא להיכנס ולהתערב באמצע, כמו שאתה רגיל. אבל היה את אותו דבר עם קים ג'ון הון וטראמפ, איך אפשר... מה הקשר קים ג'ון הון וטראמפ, אחי? מה זה קשור בכלל? אתה חושב שמלחמה בין ארצות הברית לקוריאה זה מה שיהיה לך הבעיה? איראן וישראל וכל מה שהולך לבוא עכשיו עם המלחמת עולם שתהיה, אל תחשוב שזה יפסח עליך, זה יתחיל אצלך. מה אתה חושב על קריפטו וביטקוין? תמשיכו לקנות כסף דמיוני, תמשיכו להשקיע בדברים האלה. יהיה נוכל שיתעשר על חשבון זה שהוא מכר לכם שקר, אתם תמשיכו להשקיע בכסף דמיוני, תבינו שעוד מעט לכסף אין ערך. ילד ביסודי הכריחו אותו להתחסן, זה היה אתמול בחדשות, ראית איזה חוצפה. אתה חושב שבחול... תלקק דבש, בכל מקום יש חרה. כן, אבל בכל מקום יש חרה, ואני אעדיף שיבואו אנשים זרים והתעללו בי מאשר ישראלים, יהודים, מבית. תבינו את זה, פה אף אחד לא יגן עליי. אם תל אביב היא העיר הכי יקרה בעולם, תהי בטוחה שמה שלא יעשו לי בחול, זה יעלה לי לפחות יותר זול. מה זה האבטר שדיברת עליו? תחכה, אלירז, ממש בקרוב, כולנו הופכים להיות דמויות וירטואליות במטאברס. אחרי שנייקי קנתה NFTs של נעליים, זה אומר שבקרוב מאוד, שתוכלו לקנות לאבטרים שלכם, תחשבו איזה טמטום זה, בקרוב אתם לא הולכים להיות בני אדם, אתם תהיו אבטרים עם משקפיים על הפנים, שכל מה שאתם תראו זה את העולם הדמיוני שיצרו בשבילכם. המטריקס כבר התעורר לחיים, אתם תחכו ותראו. חיסנו את הילד בלי רשות ההורים, וואו, זה תביעה. בסדר, ההורים הולכים לקבל עכשיו הרבה מאוד כסף, אתם תראו איך הם ישכחו את העובדה שזה מה שעשו לילד שלהם. בשנייה שהם עסקו בכסף, כי הממשלה תשלם להם מספיק כסף בשביל לסתום את הפה. נכון? ברגע שיגמר לכם הכסף, ולכסף לא יהיה ערך, הם חפשו לאכול אחד את השני, כמו שעשו את בתקופה של הקורונה, להזכיר לכם. למה יש מלחמות? כי זה מייצר כסף לאנשים עשירים. וזה מייצר כוח לאנשים שרוצים לשלוט בעולם. מה המקרה של הילדה בבית ספר בבאר שבע, יוסף דוד? לא לשאול, להגיד מה, אם שאלו אותי כבר 4 פעמים, אמרתי, אני לא יודע. יחסי אנוש לא יהיו פה. מה אני חושב על אילון מאסק? הוא, בזוס, גייטס, כל החבר'ה האלה הולכים להיות מהקודקודים שישלטו בעולם הזה אחרי שכל זה ייגמר. הם יהיו האלוהים של העולם החדש. זאת אומרת, ביל גייטס דאג, הוא רצה להיות אלוהים, הנה עכשיו הוא דאג, הוא, מרק צוקרברג, כל החבר'ה האלה, ייצרו לכם עולמות דמיוניים, וששאתם תוכלו ללכת להישלט על ידי מישהו שהחוקים בעולם ההם הם שלו. במטאברס החוקים הם של מרק צוקרברג, לא של אלוהים. תזכרו את זה. שפכו עליה חומרי ניקוי ותטעו לה את השיער עם מטטי כביש. מה? זהו חבר'ה, העולם הזה נחרב. איזה ביזיון. בסדר, שימשיכו להיות בטיק טוק. שימשיכו. אם אני אבדוק ואני אראה שיש לך את האפליקציה עוד פעם בטלפון, חבל לך על הזמן, טיק טוק. על כל האפליקציות אין פה טיק טוק. שלא יהיה גם. תיזהר. זה היה בחדשות, מזעזע. אתם רואים למה אני לא רואה חדשות?
הורחקו לשלושה ימים מהבית ספר וזהו. אלוהים, גועל נפש, מדינה תחת לגמרי, ולא תחת יפה אפילו. תחת של דקל וקנין. בואו לדעתך הכל משתנה בשירה? לא יודע, אני, שאלות, לא יודע אחי, לא יודע. My mother and father are soldiers. I hope they keep safe, the people they're supposed to keep safe. Themselves and their family. That's the most important people. מתי יהיה מלחמה? בזמן הקרוב, זה יכול להתחיל בכל רגע, אתה אפילו לא תדע. זה יהיה כל כך מהיר, זה יהיה 12 שניות מלחמה שתשאיר לך פה כלום ושום דבר. כל הפרארי של ממשים כמו יקיר אבדי, כל הפנטאוזים, כל הדברים הגבוהים האלה, כל הדירות ב-27 מיליון, כל הדירות ב-6 מיליון, כל הדירות בזה של כל הסלבריטיז הישראלים הראשונים שיפלו, ידתיים, סלבס, כל מיני אנשים, סליחה, שסגדו לחומר. וזה יהיה מפחיד מאוד, וזה תהיה מלחמה מאוד מפחידה, כי שאתם תתעוררו, מי שיתעורר אחרי ה-12 שניות האלה, יצטרך להתעורר לעולם חדש לגמרי. שכל מה שהכרנו לצאת החוצה, זה יהיה מותרות. עוד מעט, תמתינו. האילומינטי ניצח אתכם בקלות, השטן ניצח אתכם בקלות. כל מה שהוא היה צריך זה לנפנף יצר מול העיניים שלכם. יצר. נתנו לכם הזדמנות לשנות את עצמכם, באותה שנייה רציתם לשנות את עצמכם. יש פה בחורה שלא שמה פילטר, יש פה בחורה, מה זה? עלול לדרדר אותו, את ההורה ששומר על הילד, היום ההורים כבר, איפה אני עם הילד הזה כל הזמן וכל הזה, הוא אפילו לא הביולוגי שלי, אני כל היום יהיה איתו. הוא יהיה שחקן כדורסל והוא יעשה מה שצריך. כל היום, תראה. מה? הוואטסאפ גם נשלט. כן, כי וואטסאפ נשלט על ידי פייסבוק. ופייסבוק היום זה מטה. וגם אינסטגרם כבר. אני יודע. למה כל הארסים מעקמים פרצוף? וואנה מחשב, מפחיד לחשוב שתהיה מלחמה גרעינית. מפחיד, אבל תתכוננו. לא גרעינית, סייברית. גרעינית, 12 שניות. טילים גרעיניים, זה מלחמת כפתורים. אתה חושב שאילון מסק בן אדם טוב? אף בן אדם שמנסה ללכת ולהתעשר יותר ממה שהוא עשיר, כאילו יש מה לעשות עם כל הכסף הזה, הוא לא בן אדם טוב. אנשים שרודפים אחרי בצע לא יכולים להיות אנשים טובים. הוא היה בן אדם טוב, הוא היה מחפש כל היום למי לתרום כסף. כל היום, מהבוקר עד הערב, יש לך יותר מדי כסף, אין לך מה לעשות איתו, לך תחפש למי אין ותיתן לו. תעשה את העולם הזה שווה. המיליונרים האלה הם לא באמת פילנטרופים, כי אם פילנטרופים היו רוצים לעשות את העולם מקום יותר יפה, הם היו שמים מהכסף שלהם בתיבות דואר של אנשים שאין להם, ויש פה מספיק בעולם הזה אנשים שאין להם. להיות פילנטרופ זה כולה קסטח, כמו עמותות. עמותה זה קסטח להלבנת כספים, זה לא איזה משהו שלוקח מישהו ואכפת לו ממישהו. יאללה שיהיה אולי עדיף גם ככה, בני אדם עם חרה, בני אדם עם חרה לגמרי, יורי, יאח. חושפים ציצים בחוץ, הכל, הכל, עזוב, מצלמים לי נשקים, מצלמים לי מפתחות של רכבים, כסף, כמה אנשים מצלמים בטיקטוק כסף? מה זה הדבר הזה? כל בחורה שנייה מנסה לחשוף ציצי בשביל לתפוס גבר שמשקר לה עם כסף, והגבר משקר עם כסף בשביל לתפוס בחורה שמשקרת עם פילטרים, או משקרת על הגיל שלה, כי בחורה בת 13 לא צריכה להיות עם הציצי בחוץ, ולא צריכה להיות עם התחת בחוץ, מה הולך, מה עובר עליכם? I want to buy a knife or a sword. Well, a knife won't help you. But after this war, the World War III that's going to happen with you know, buttons and missiles and whatever, after that, I think we'll go back to fighting with sticks and stones. So you don't need a knife. You need, like, something to sharpen a stick.
ממר, חיים שלנו. זה נכון וזה עצוב, אני יודע. אני כבר התחלתי לחשוב איך אני הולך לפתוח מתנסים בתוך המטאברס, ומקומות שיבואו ויעזרו לאנשים שיהיו במצוקה בתוך המטאברס. כבר בתוך המטאברס הולך להיות בריונות, הולך להיות התעללות, הולך להיות דירוג חברתי, כל מיני דברים כאלה. ליטרלי, כל המושפעות טיק טוק בנות 12-13, זה מטורף. איך רכשת אנגלית ברמה כזאת? Well, I studied. Since I was like 3 years old, my parents knew that English will be something that's going to be important to communicate with, because they knew that, probably knew that this country is not going to exist very long, and this language is not going to be talked very long. And you need to speak a language that everybody understands. Even those who don't want to speak this language understand English. And almost every content that you see on TV, YouTube, music-wise, whatever, it's in English. So you better know English before you know Hebrew. I'm going to tell you that. איזה בובה שלא נראית בובה. ראית את זה? מה זה? התחילו כבר כל הרובוטים האלה. עכשיו אתה יכול לקנות רכב שעשוי מרחפן, ואתה יכול לנסוע בו. לנסוע, לרחף, לעוף. אתה רואה? מונית, תראה. מה? אתה קולט? מונית. עכשיו אתה יכול לקנות פרטי, זהו, העולם מתחרפן, אנחנו עוברים לרחף באוויר עכשיו. ממלא העולם, פאק, זה מהר מדי כל הקדמה הזאת. ממש מתוד מן, מתי אתה עובר לאנגלית? Well, it's funny that you called me like מתוד מן or something, because I started rap because of מתוד מן. I started rapping and my first song in English was already dropped. It was like 3 or 4 years ago, it's called Van Helsing. But the next song that I'm about to release in English is an English version, or a version of Satlot, the thing that I'm going to drop, the drill that I'm going to drop, like, Die! The drill that I'm about to drop in Hebrew, I'm going to do it in English, and the feature that I'm paying for is Method Man. Method Man and Busta Rhymes, I'm trying to reach the managers of Busta Rhymes right now. I got Method Man from Tommy Lee Records. Tommy Boy Records. Tommy Lee. Tommy Boy Records. And תניח קצת. רוני אח, תודה, תודה. מה אתה חושב על כל הקטע עם הקניונים? השואה התחילה כבר, חבר'ה, מה אתם לא יודעים? תמשיכו, תהיו יסמנים, תגידו על הכל יס. גשם בחוץ, למה שתצאו לעשות מחאות? זה מה שחסר לעולם, ארס חוזר מהפורום עם רכב מרחף אחרי בקבוק וודקה. אז בואו, יהיה תאונות שמיים, וזה יתרסק על אנשים למטה. למה לדעתך כולם מתים על מקדונלדס למרות המאמנות? כי זה זבל שאתה מכיר. אף אחד לא רוצה להתרגל לזבל חדש. אתה מבין? מקדונלדס בישראל זה ההוכחה שישראלים פריירים וישלמו 70 שקל על ארוחה, גם אני מהם. הקדמה הרסה אותנו לגמרי, את הדור שלכם לגמרי. אתם אפילו לא יודעים מה זה לצאת לטייל בישראל, אתם יודעים מה זה לצאת לטייל במטאברס, עוד מעט אתם... אנחנו... יצאת לטייל היום? כן, הייתי ב-GTA, הייתי ב-City. שעם חולי נפש. אבל הוא מנסה לעשות מלא דברים טובים, כמו להעביר את האנושות למאדים. כן, כן, זה דבר ממש טוב, ממש. מחשש שכדור הארץ יארס. כדור הארץ כבר נהרס ואנחנו הרסנו אותו, ואנשים כמו אילון מאסק הרסו אותו. מה זה מטאברס? העולם החדש שבנו לכם. מעוד חודש אתה יכול לקנות משקפי פייסבוק ולהיכנס לעולם של הפייסבוק, בו תוכל לייצר את עצמך איך שבא לך. איזה לבוש שאתה רוצה, כמה שיותר כסף יהיה לך במטאברס, ככה אתה תוכל להיות אדם יותר שנראה לעיניים שלך. אתה יכול להיות חתיך, אתה יכול לעשות לעצמך פרצוף של ברד פיט, אתה יכול לעשות לעצמך בולבול של שקיל אוניל, ואתה יכול לעשות לעצמך
בגדים של סטטיק ובנאל. מה שאתה רק רוצה תוכל לעשות, אתה יודע את זה? ויהיה לך אומנות NFT על הקירות, אתה תקנה אומנות דיגיטלית ותשלם עליה פי 6 ממה שאתה משלם על אומנות אמיתית, בשביל לתלות אותה בחדר דמיוני בתוך המטאברס, בשביל שאם תביא בחורה דמיונית, אבטר דמיוני אחר שנדלקת עליו בתוך המטאברס, יכולה להביא אותו לחדר הדמיוני שלך ולשכב איתה שם. זה הטמטום שמנסים להכניס לך למוח. וכולכם תהיו שם, בדיוק כמו שכולכם אמרתם, אוי זה נוראי על המיוזיקלי לפני שהוא הפך לטיק טוק. תמתינו. אח, יקר, יש לך טלפון חדש? כן, אחי. אני בן 14, אנחנו דור מקולקל מהיום שנולדתי, רק מסכים לפחות, אני עובד על עצמי ולא נכנע לשיט הזה. אל תיכנע למכונות, למה בקרוב המכונות הולכים לשלוט בכם, אתם הולכים להיות עם משקפיים, סתמו לכם כבר את הפה, נכון? אז עכשיו סותמים לכם את העיניים עם המשקפיים האלה, האוקיולוסים האלה, שיתחילו לחלק לכם גם. ינסו לדחוף לכם את זה בכוח, אז יחלקו את זה בחינם גם בהתחלה, וגרסאות בחינם, כדי שאתם תרצו להיכנס לעולם המדומה הזה. לכו תראו מראה שחורה לפני שזה מאוחר. מראה שחורה, יש שם פרקים שלמים על אנשים שהלכו לאיבוד בתוך עולם דמיוני, כי הם חשבו שזה העולם המציאותי. לכו. הוא מייצר מכוניות חשמליות שלא מזהמות. מה זה משנה שזה לא מזהם? זה יוצר יותר פקקים בתנועה? למי? לרכבים שכן מזהמים. שכל ברקס וגז מזהם יותר. זה שאתה מייצר לי רכב חשמלי ב-$220,000 או שקל, לא משנה מה, שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו. זה אומר שבן אדם שלא יכול להרשות לעצמו בגלל עומס רכבים עכשיו ועומס טסלות בכבישים ועומס רכבים חשמליים בכבישים, יש עדיין יותר ממחצית מהאוכלוסייה שעדיין לא החליפו את הרכבים שלהם. כי אי אפשר להחליף. בדיוק כמו המעבר שהיה בין אוטומט לגיר רגיל. לך, תיסע באוטו חשמלי, אחי. זה הרי, זה האופציה הכי טובה לך כבן אדם. איך זה עשה את האופציה יותר טובה? במידה ואתה עכשיו מאחר בתשלומים שלך על הרכב, זה לא שבאים כמו פעם, אנשים מהוצאה לפועל צריכים למצוא אותך וצריכים למצוא את הרכב. עכשיו פשוט מבטלים אותך מאפליקציה, אתה לא יכול להניע את הרכב, אתה לא יכול לנסוע עם הרכב, אתה לא יכול לברוח מאף אחד. יודעים איפה אתה בדיוק לפי GPS, לא תוכל לברוח לשום מקום, לא תוכל ללכת להתחמק משום דבר. אם ירצו לבוא ולעלות לך גם את המחיר על הרכב, יעלו לך, ואם אתה תגיד אני לא רוצה, ינתקו לך את הרכב. זה כזה פשוט, אחי, לך תחשוב שהחשמל זה מה שיעזור לך, אחי. אלוהים לא ברא חשמל. חיים לא הייתי במיוזיקלי או בסנאפצ'אט או בטיקטוק, לא מרגישה צורך. המזל שלך שלא היית שם. היית מקבלת בולבולים בדיאם, בולבולים בדיאם ובולבולים בדיאם. זה מה שזה. ואם כבר היית נשאבת לזה, היית מרגישה צורך להתפשט בשביל לקבל תשומת לב. מה אתה חושב על גולדסטריות? לכו, תצרכו את התוכניות האלה. תמשיכו לצרוך את התוכניות האלה. תראו את בן זיני וטיילור מלקוב. תראו את כל האנשים האלה שאין להם ערך בעולם, אבל רק הביאו את הארוך. מה אלוהים לדעתך? מהו אלוהים? הכל. אלוהים זה העולם הזה. אלוהים זה האנרגיה שמניעה את הכל. פני הדור כפני הכלב, אל תעליב כלבים. פני הדור כפני תום אביב, אחי. רון, משערים שאתה מתכנן לעבור ולהביא רון אשר קטן, 2 מטר עם אזרחות אמריקאית קומפלט ישר ל-NBA, לא יהיה כבר עוד מעט NBA, זה יהיה עוד ליגה כזאת של עבדים, אתם תראו. זה ליגה של עבדים שתבדר את העבדים שיהיו פה עוד מעט. ה-NBA גם יעבור לכם למטאברס, יהיה לכם משחקי כדורסל עם אבטרים, יהיה לכם דברים עזיות, אתם לא מבינים בכלל לאן לוקחים אתכם. ברגע שיצרו את המטאברס הזה, אלוהים הולך ישר להנחית פה מכה. מי ייצור עולם בתוך העולם, ובעולם ההוא יש מישהו אחר ששולט? נוראי. In short people, they can access everything, but they cannot live without food. What? Where are you bringing this information from? מה אתה חושב על בנט? לא חושב כלום, לא מעניין אותי. אתם באמת חושבים שאני כבר עברתי את השלב שאכפת לי מי יש לו איזשהו תפקיד מדיני במדינה או בעולם. כולם עכשיו חיילים כבר. הסרט וולי זה בדיוק על מה שאתה מתאר. יש הרבה סרטים, לכו תראו אויב המדינה. זה מספר בדיוק על התקופה שעברנו לביומטרי. לכו אחרי זה תראו מטריקס, תראו הרבה סרטים. האילומינטי מייצר את הסרטים האלה כי הוא מזלזל כל כך, אי אפשר למנוע את זה. הוא יודע את זה, אז הוא זורק לנו בפנים את מה שעומד לבוא. ראיתם את הסרט החדש על מטאור בנטפליקס? ראיתם?
במקרה שבועיים אחרי שאילון מאסק משגר חללית בשביל להסיט מטאור מכדור הארץ, מנסים לטמוע לנו את המושגים האלה במוח כדי שזה יקרה, אנחנו לא נהיה מופתעים. תבינו את זה. עכשיו אחרי השיא, איפה היית מדרג את קרי ברשימה של כל הזמנים? מקום ראשון? מה, אתה מדבר player wise or point guard wise? מה עשית בגבה? חתול שרת אותי. איפה היא? כבר נכנסת לרחוב הקטן? אה, יופי, בסדר. טוב, תכף יורדים. יהיה מלחמות עולם? לא, מלחמת עולם. מלחמת עולם זה כל העולם. איך מלחמות עולם? אחת שזהו. אתה מגדיר את עצמך כשמרן? כן. הנבואות של סימפסונס גם קשורות לאילומינטי? ברור. מי ייצר את הסימפסונס אם לא האילומינטי? כל מקום שיש לך זה האילומינטי עצמו. הם ייצרו את הקלפים, הם ייצרו את הדברים, הם עושים את זה בגלל שהם צוחקים עליך. הם יודעים שאתה לא יכול לנצח. מה עשית כדי לגבוע? דרכתי על אנשים נחותים ממני. מה עם סבלימינל? דרכתי עליו. אז אני כזה גבוה. הוא היה ממש נחות ממני. אורי, לא לחפש מה לדחוף, למה אנחנו הולכים לאכול, אז אני מבקש. אפילו את ההתרסקות של קובי הם חזו, נכון? אם אני חושב שיש ציוויליזציות יותר מתקדמות ביקום, אני חושב שכן. אני מאמין שיש חייזרים גם. אני מאמין שיש עוד יקומים. אנחנו נמצאים על רצועת זמן אחת, שזמן אין לו הגדרה. אין דבר כזה זמן, אם אתם חושבים על זה. אין דבר כזה זמן. זמן אתה חושב שיש, כי אתה מייצר לעצמך משהו לפי הגדרות שמישהו הכניס לך למוח. כל המציאות זה מה שאתה רואה. מה שאתה מחליט שהיא. כאשר אתה מוקף באנשים, אז המציאות הופכת להיות מה שרווח על כולם. קובע שלך יפה, רון, אני יודע, קוברה, סטורם שלו. שולחים לי הודעות בדיירקט, יש חזר. חייזרים שולחים לך הודעות בדיירקט? לא הבנתי. קריס בראון או דרייק? אני חושב שדרייק הוא יותר גדול כרגע, אבל קריס בראון מבחינת קריירה יהיה הרבה יותר גדול. אני חושב שיש לו כל יותר. קריס בראון הוא מייקל ג'קסון של הדור. פידבק? קודם כל תמשיך, שהלב יגבר. תמשיך כל עוד אתה יכול ותשתדל להיות הכי טוב שאתה יכול בזה. לך על הגדולים, אתה לומד גיטרה, לך תגדל על מרק נופלר, לך תגדל על ג'ימי הנדריקס, על אנשים האלה שהיו גדולים. עשית תואר ראשון? כן, תקשורת ויחסים בינלאומיים. מה עם דודו פרוק? לא עשית תואר ראשון בתקשורת ויחסים בינלאומיים. מה היא אמרה, אימא? מה? איפה היא? לא סתם. יד שתי דקות מגיע. יאללה. טוב, חברים, אנחנו הולכים לראות סרט לפני שעוד מעט לא יהיו יותר סרטים, ואנחנו נדע עכשיו גם כן עוד קצת דברים שהולכים לקרוא. השבוע ספיידרמן, שבוע הבא מטריקס, ואז אנחנו נגלה את כל מה שצריך לגלות.
אתה לא בא איתי למטריקס, כי לא ראית את הראשונים. יאללה, בקיצר. אני מדבר. בכיף שלב, בהצלחה. אימצת הילד או שהוא שלך? שלי לכל דבר בעניין הילד הזה. אתם מבינים? זה שלי. אימצתי אותו בגיל 4.5, לא אימצתי אותו. התחלתי לצאת עם אמא שלו. אז זה, הוא שלי מאז. רכוש, זה שלי.